שלום וברכה, ברוכים הבאים להרצאה במסגרת ניהול סיכונים פיננסיים, ניהול העושר, בנושא מבוא להקצאת נכסים. אני ללבש, ואנחנו נבלה ביחד בזמן הקרוב ונלמד את הנושא בצורה מעמיקה וטובה. עקרונית, הקצאת נכסים הינו שלב מקדמי שנכלל בתוך התכנון לקראת הכנת מסמך מדיניות השקעה, והוא שלב שבא מיד אחרי אפיון הלקוח המעמיק שעשינו כדי להבין את הצרכים השונים של הלקוחות שלנו, ואפיון שוק ההון כדי להבין באיזה סביבת השקעות אנחנו בעצם עובדים. לאחר שלבי התכנון, לאחר הקצאת הנכסים, לאחר הכנת מסמך מדיניות ההשקעה בפועל, נוכל להגיע לביצועים, לרכישה של ניירות ערך, ולאחר מכן לבקרה, היזון חוזר, בדיקה של מה שעשינו, הפקת לקחים, וכך המחזוריות חוזרת ונשנית. עקרונית, מסמך מדיניות השקעה כולל בתוכו 4 חלקים עיקריים. הוא כולל את שלב הכרת הלקוח, הבנת תמהיל התשואה והסיכון הנדרש והאפשרי של הלקוח, המגבלות השונות של הלקוח. הוא כולל את אפיון שוק ההון, האלפא, התשואה העודפת של ההשקעות השונות, הבטא, החשיפה לסיכון המערכתי של ההשקעות השונות, ניתוח עסקי, הבנה של במה אנחנו יכולים להשקיע, במה לא, מתי, מדוע, מדדי הערכה וביצוע שבהם נתעמק בהמשך, והקצאת נכסים, אותה חלוקה ראשונית של אפיקי ההשקעה השונים של הלקוח הספציפי שבו אנחנו עוסקים. ההגדרה של הקצאת נכסים הוא תהליך שבעצם קובע כמה להשקיע בכל אחד ואחד מאפיקי ההשקעה, או עד כמה אפשר להשקיע בכל אחד מאפיקי ההשקעה של הלקוח שלנו. בהקשר לכך ראוי לעשות הפרדה בין הקצאת נכסים אסטרטגית לבין הקצאת נכסים טקטית. הקצאת נכסים אסטרטגית קובעת את טווחי ההשקעה הקשיחים שנקבעו בציפיות לטווח ארוך לאור אפיון הלקוח המפורט שביצענו. לעומתן, הקצאת נכסים הטקטית עוסקת בשאלה כמה מתוך אותה הקצאה אסטרטגית יש לנצל בכל זמן נתון. בואו ננסה להבהיר את המצב בעזרת התרשים הבא. הקצאת הנכסים האסטרטגית מתמקדת בהכרת הלקוח, באפיון שוק ההון לטווח הרחוק, ולאורה נוצרת הקצאת נכסים אסטרטגית. לדוגמה, עד 30% מתיק ההשקעות של הלקוח יושקע במניות. זו כמובן דוגמה ספציפית, לא מתאימה לכל לקוח, יש בה רמת סיכון בינונית ואולי אפילו גבוהה, אבל בוא נניח שזאת הקצאת הנכסים האסטרטגית. עד 30% מתיק הלקוח יוקצה למניות, להשקעות שהן בהגדרה יחסית מסוכנות. לעומת זאת, ההשקעה הטקטית עוסקת בהזדמנויות והאיומים בטווח הקצר. נניח שאנחנו מגדירים באפיון שוק לטווח קצר, שכרגע שוק המניות הוא יותר מסוכן מהרגיל, הוא יותר תנודתי, יש יותר סיכון שהוא במצב בועתי, כפי שהגדרנו בעבר. ולכן יכול להיות שאפשר להשקיע לפי ההקצאה האסטרטגית עד 30% של תיק ההשקעות במניות, אבל אנחנו החלטנו דווקא עכשיו לא לנצל את כל 30%, אלא לנצל איזושהי הקצאה מזערית מזה, למשל רק 15%. אז כאמור, ההקצאה האסטרטגית נותנת לנו בעצם קווים מנחים או גבולות גזרה קשיחים לטווח הרחוק, בעוד הקצאת נכסים הטקטית עוסקת בשאלה כמה מתוך אותה הקצאה, כמה בתוך אותם גבולות אסטרטגיים אנחנו נרצה לנצל בטווח הקצר. הקצאת נכסים, וזה נורא חשוב לומר כי נוטים לשכוח את זה, זה התאמה
של הרכב אפיקי ההשקעה של הלקוח, אך ורק לאור מאפייני הלקוח. היינו, מי שיש לו איזושהי הקצאת נכסים, one size fits all, הכוונה היא גודל אחד שמתאים לכולם, בעצם שוגה בעיקר של כל ניהול העושר, והוא שכל הפעולות שאנחנו מבצעים זה לאור מאפייני הלקוח, ותמיד נחזור אחורה וננסה לחשוב מהי טובת הלקוח, מה רצונותיו, מה מאווייו, מה המגבלות שלו. לא מה יניב לו רק תשואה עדיפה, אלא מה ייתן לו ערך עודף, לא רק הטווח הקצר, אלא בעיקר הטווח הארוך. הרכב התיק שלנו יכול להיות מחולק לאגרות חוב מקומיים ובחול, פקדונות בנקאיים, מניות, נגזרים פיננסיים, נדל"ן מקומי ובחול, ואנחנו בעצם מנסים להקצות את הנכסים האלה ברמה הכללית. עוד לפני שנגיע לשאלה איזה נייר ערך ספציפי לרכוש, אנחנו רוצים לדון בהרכב התיק ממעוף ציפור, וזה בעצם ההגדרה של הקצאת הנכסים. לאחר שנבצע את הקצאת הנכסים ממעוף ציפור, לאחרי שנחליט כמה אחוזים לאג"ח חו"ל וכמה אחוזים לאג"ח מקומי, כמה לנדל"ן וכמה למניות, לאחר מכן נבצע בתוך כל אחד מהאפיקים עוד חלוקות ותתי חלוקות לניירות ערך ספציפיים. המטרה שלנו בשיטה הזאת היא בעצם פיזור הסיכון הלא שיטתי, או פיזור הסיכון הספציפי. החשש שלנו שבאפיק השקעה מסוים, או בנייר ערך מסוים, מתחבא איזשהו כשל ניהולי מרכזי, כדוגמת מה שאני קורא סיכון אתי אלון, סיכון הונאה, או כל כשל ניהולי אחר, בין אם הוא גובל בפלילים ובין אם הוא ממש פלילי. בכל מקרה אנחנו לא רוצים להיחשף לסיכון ספציפי שכזה, ולכן אנחנו לא נשים את כל הביצים בסלסלה אחת, לא נשקיע את כל הכספים בניירות ערך בודדים, אלא ננסה לפזר אותם. הן פיזור בענפים, באגפים, באפיקי השקעה שונים, ואפילו פיזור בניירות ערך שונים ומשונים בתוך אפיק מסוים. על מנת להבין את שיטת ההשקעה ואת הקצאת הנכסים שנבצע, חשוב שנגדיר מראש האם מדובר על מדיניות השקעה פסיבית באפיק מסוים, או שמא מדיניות השקעה אקטיבית. וכעת נגדיר את הדברים ונפרט אותם בצורה מאוד טובה. עקרונית, מדיניות השקעה פסיבית היא מדיניות השקעה שמנסה לעצב אפיק השקעה מסוים, או תיק השקעות מסוים, כך שהוא יהווה חיקוי לתשואות של מדד כלשהו. מילת המפתח זה חיקוי. אני יודע שלטווח ארוך מדד השוק תל אביב 25 עולה לאורך זמן, וההשקעה ארוכת טווח תניב שם תשואות חיוביות, ואני לא מחפש להתחכם, לא מחפש להראות ערך מוסף קיצוני באפיק השקעה מסוים, אלא מחפש להשיג את מדד השוק באותו אפיק השקעה, באותו תיק השקעות. וזה נקרא מדיניות השקעה פסיבית. לכאורה ישאל השואל, שאלה מצוינת, למה אני בכלל צריך להגדיר מדיניות השקעה פסיבית? נקרא לזה פשוט תעודת סל, שהרי מה תעודת סל אמורה לעשות? היא אמורה לתת לי תשואה שזהה לתשואת מדד שוק מסוים אותו היא מחכה. ובכן, למה לא לקרוא לזה תעודת סל? כפי שנראה בהמשך, מדיניות השקעה פסיבית היא קצת יותר מורכבת מסתם השקעה בתעודת סל. בוא נשאל כרגע אבל שאלה אחרת. למה שאני ארצה רק השקעה פסיבית? למה שאני לא אדרוש, לא אבקש לקבל יותר מאיזשהו מדד שוק מרכזי? ובכן, נזכר שלמדנו על יעילות שוק ההון בגרסה החזקה. למדנו שבעצם מחיר המניה כולל בתוכו מידע אודות העבר, אודות ההווה ואודות העתיד, מידע פומבי שידוע לכולם, מידע ציבורי, מידע פרטי, כן? כל רמת ההבנה והידע טמון במחיר.
אם כך, כפי שסיכמנו שם, זה אומר שמאוד קשה להשיג ערך מוסף על פני אחרים, יש תחרות מאוד קשה, כולם מחפשים את הסוסים המנצחים, ובהכרח לא כולם ימצאו רק את הסוסים המנצחים. בנוסף, ברמה המאוד כלכלית פשטנית, עלויות ניהול תיק אקטיבית מגיעה לכדי 2% מערך תיק ההשקעות, שימו לב, לא מהרווחים, מהבסיס, מהקרן, וזה אומר שכדי להשיג אלפא חיובית ריאלית, אמיתית, אני צריך קודם כל לחסות את העלויות שלנו, שהם 2%, ומעבר לזה להשיג עוד תשואה עודפת לטובת הלקוח. זה מאמץ או אתגר שלא כולם יכולים לעמוד בו. בנוסף, ישנה אמירה כללית שהיא נכונה לפי רוב המחקרים היישומיים, והוא שמדדי השוק משיגים תשואה גבוהה יותר מרוב מנהלי תיקי ההשקעות. הכוונה היא שבכל התחרויות למיניהם אנחנו רואים הרבה פעמים שאפילו הקצאה אקראית של נכסים משיגה לאורך תקופה מסוימת תשואת יתר מעבר לכל מנהלים החכמים המלומדים והמבינים. לכאורה, ונדון בכך בעוד רגע, הדבר אומר שאין סיבה לחפש השקעה מעבר לפסיבית, אבל אנחנו נתמודד עם הטענה הזאת בעוד כמה רגעים. התאמה ברורה לרצון הלקוח, בעצם הרבה יותר קל לתאר ללקוח שהתשואה שלו באפיק מסוים בתיק ההשקעות שלו תהיה בדיוק המדד שהוא ישמע עליה ברדיו ויראה אותה בטלוויזיה, והיא תהיה מתועדת בכל החדשות, בעיתונים הכלכליים והרגילים. אין כאן איזשהו סיכון מוגזם ומוגבל, אין פה, סיכון מוגזם ולא ידוע, אלא יש פה סיכון מוגבל, ברור, חד. אם תשמע שמדד השוק ירד, אתה יודע שאתה מפסיד כספים, נקודה. אין כאן משהו מורכב, יש פה התאמה מאוד ברורה לרצון הלקוח. בואו נראה כיצד מבצעים את ההשקעה הפסיבית, ונראה שזה לא רק רכישה של תעודת סל. ובכן, השיטה הפשוטה ביותר היא שכפול מדויק. זה מה שעושה ETF, תעודת סל בארצות הברית, ולמדנו בעבר על ההבדל בין תעודת הסל הישראלית לבין ה-ETF האמריקאית, כאשר למדנו שה-ETF האמריקאית מבצעת שכפול מדויק, רכישה אחד לאחד של כל ניירות הערך שנמצאים באותו מדד שוק שאותה היא מנסה לחכות. זו השיטה הפשוטה ביותר, היא עולה הרבה מאוד כסף, שכן צריך לנהל כל הזמן את תיק הנכסים בצורה מאוד מאוד חדה וברורה. צריך בכל שלב נתון לוודא שהרכב הנכסים נמצא באיזון מדויק גם בכניסה של כספים וגם ביציאה של כספים, וזוהי פעולה יקרה ומורכבת. השיטה השנייה בניסיון להשיג השקעה פסיבית של מדד שוק מרכזי היא שיטת הדגימה. הדגימה האקראית. זוהי שיטה שבו אנחנו אומרים למשל אם ברצוננו לחכות את מדד S&P 500 האמריקאית, מדד של 500 החברות המרכזיות במשק בארצות הברית, אנחנו לא ניקח את כל 500 החברות כל אחת בנפרד, אלא נדגום מתוך ה-500 כ-250 חברות, מתוך הבנה שככל שניקח קבוצת מדגם יותר קטנה, ככה רמת הדיוק או הקרבה לתשואת האוכלוסייה, במקרה הזה S&P 500, תלך ותפחת. שיטה השלישית היא תכנות. היא כבר דגימה לא אקראית, אלא דגימה מתוחכמת. היא בעצם בחינה אקונומטרית, סטטיסטית מורכבת, אודות המידע ההיסטורי של שינוי מחירים, המתאם בניירות ערך, סטיות התקן שלהם, אולי אפילו כמה רגרסיות לינאריות, על מנת למצוא את ניירות הערך הספציפיים שיתנו לי מדגם מתוחכם שיתקרב עד כמה שניתן לתשואה האמיתית של מדד השוק המרכזי, אותו אני מנסה לחכה בעזרת מדיניות השקעה פסיבית. אלה הם 3 דוגמאות או שיטות עבודה עיקריות במדיניות השקעה הפסיבית, וככל שאנחנו מדברים על סכום כספי גדול יותר,
ככה בעצם אנחנו נרצה לממש את מדיניות ההשקעה הפסיבית ברמה יותר מתוחכמת, וכך לחסוך עלויות שבעצם ככל שמדובר על תיק גדול יותר, הולכות וקטנות. היינו נאמר למי שיש תיק השקעות של 1,000,000 שקלים, בוודאי נמליץ לו על תעודת סל או ETF על פני שיטה אחרת, אבל משקיע מוסדי שיש לו 500 מיליון שקלים באפיק מסוים, ייתכן וניתן לו ייעוץ לבצע וגם כיצד לבצע בעצם דגימה מתוחכמת, מה שנקרא תכנות או quadratic optimization, בעצם דגימה מתוחכמת על סמך מידע סטטיסטי של ניירות הערך. וכמובן, הדבר ברור מאליו שככל שמספר ניירות הערך הולך וגדל ומתקרב למספר ניירות הערך שנמצאים באותו מדד שאנחנו מנסים לחכות, ככה בעצם הסטייה או הפער בין התשואות שלנו לבין תשואת המדד הולכים וקטנים. ה-expected tracking error בעצם מבטא את אותו פער או את אותה הטיה שבין מדד השוק לבין תוצאות התיק הפסיבי בפועל, והדבר הזה נקרא בעגה המקצועית טעות עקיבה. טעות עקיבה משמעותו עד כמה באחוזים התיק הפסיבי שלי סוטה, כן? עד כמה הוא רחוק מהתשואה האמיתית של אותו מדד שוק מרכזי. וככל שמספר ניירות הערך עולה, טעות העקיבה הולכת ומצטמצמת. בואו נעבור לאקטיבי ונזכור עוד את השאלות ששאלנו כשהיינו בפסיבי. האקטיבי בעצם אומר שאנחנו במטרה להשיג תשואה עודפת. אנחנו לא רוצים להתפשר על מדד שוק מרכזי, אלא רוצים להשיג יותר תשואה, אך לא להעמיס על עצמנו יותר מדי סיכון ביחס לאותו מדד שוק מרכזי. היינו, אנחנו נגדיר ללקוח שאנחנו באפיק השקעה של חשיפה למניות מרכזיות בארצות הברית, נגדיר את מדד הייחוס שלנו כ-S&P 500, אך נאמר למשקיע שברצוננו לקבל השקעה אקטיבית או תשואת יתר ביחס למדד S&P 500, תוך ניהול מתוחכם וחכם של הדברים. בואו נראה את היתרונות של מדיניות השקעה אקטיבית. אז בראש ובראשונה ניצול של יצירתיות מחשבתית. אנחנו בעצם, ישראל נחשבת מדינה מאוד יצירתית, מאוד מתוחכמת, מאוד מאוד חכמה, והמטרה שלנו לנצל את האפשרויות הרבות שתמונות ביכולות שלנו, הן המתמטיות, הסטטיסטיות, גם ההגיוניות, העסקיות, וכמובן בתחום ההשקעות. כמובן, יתרון ברור נוסף הוא האפשרות לתשואה עודפת. היינו, אם אני אצליח בתפקיד שלי בצורה טובה, אני אגיע למצב שבו אני אתן ללקוח תשואה עודפת, אך רמת הסיכון לא תעלה בצורה משמעותית. ומכאן שהדבר ודאי עדיף ללקוח. לפני שנגיע לסעיף הבא, בואו נזכר שכשדיברנו על מדיניות השקעה פסיבית, בעצם הגדרנו שרוב מנהלי ההשקעות לא מצליחים לתת תשואה עודפת על פני רוב מדדי השוק. וזה נכון. אבל האמירה הזאת מדברת על הרוב, על הציבור הרחב, על ציבור מנהלי ההשקעות הרחב בכללותו. אולם יש בוודאי מנהלים ספציפיים טובים ומקצועיים שכן מצליחים לתת תשואה עודפת. ומטרתנו להיות חלק מאותה קבוצת איכות. נכון? הרוב לא משיגים. הרוב לא מתנהלים בצורה חכמה. הרוב לא בהכרח מקצועיים ברמה הנאותה. אנחנו שואפים כן באותם אפיקי השקעה שבו אנחנו מצהירים על מדיניות השקעה אקטיבית. אנחנו רוצים להשיג יותר. ואיך נשיג יותר? דבר ראשון, נשתמש בידע החשבונאי או העסקי שלנו לניתוח דוחות כספיים. כידוע רבותיי, דוחות כספיים הינם דוחות שאמורים לשקף את האירועים הכלכליים הממשיים שאירעו בתאגיד ובפירמה.
בפועל, רובנו מודעים לכך שהדוחות הכספיים לא תמיד משקפים בצורה המדויקת ביותר את הדברים. ולמרות זאת, הבנה מעמיקה בדוחות הכספיים וביצוע התאמות, חיפוש אותם נקודות אור מצוינות, כן? אותם דברים חיובים וטובים שיכולים להפיק תועלת עתידית, או למשל חשיפה של אותם נקודות בהם האור לא כל כך חזק, אלה הם השיטות שלנו למצוא את אותם חברות ספציפיות טובות ואיכותיות בהם להשקיע, וכך להשיג את התשואה העודפת הנדרשת. כדי לעשות מדיניות השקעה אקטיבית, אפשר לחלק את השיטות לשלוש שיטות עיקריות: הבסיסית או המהותית, הטכנית או הפחות מתוחכמת, והאנומלית שהיא ברמה הרדודה ביותר מבחינת התחכום שלה. בואו נתחיל ברמה הבסיסית או המהותית, ה-fundamental. היא שיטה שבו אנחנו אומרים בואו ננתח את המציאות, בואו נבין מה קורה בחברה, בואו נבין את הסביבה הכלכלית שבה החברה פועלת, בואו נבין את הרגולציה שתחול על החברה ושחלה כרגע על החברה, ומתוך שלל אפיוני החברה ומתוך שלל המעגלים שהחברה פועלת בהם, מושפעת מהם ומשפיעה עליהם, ננסה לחפש את אותם השקעות איכות שיניבו לנו תשואה עודפת לאורך זמן. שיטות כאלה הן שיטות של וורן באפט, שיטות מוכרות מאוד, שיטות מתועדות היטב, וחשוב להדגיש שבשיטות האלה אנחנו עושים חלוקה מאוד חדה בין השקעות ערך להשקעות צמיחה. השקעות ערך היא אסטרטגיית השקעה לטווח ארוך של חברות יציבות, מוכרות, איכותיות, שיש להם קבלות רבות. הצמיחה בהם, או התשואה על ההון שלהם, היא תשואה יחסית נמוכה, אך היא תשואה ברמת ודאות יחסית גבוהה, ואלה נקראות חברות ערך. דוגמאות לא חסרות, חברות שבעבר הוגדרו כחברות ערך, חברות כמו קוקה קולה, חברות כמו היינז, חברות תעשייתיות שונות, חברות שנותנות תשואה יחסית נמוכה אך יחסית בטוחה לאורך זמן. לעומתן ישנם חברות אחרות שהמאפיין החשוב שלהם הם שהן חברות צמיחה. אלה הם חברות יחסית צעירות, חברות שאין עליהן קבלות ברורות וחדות, ושם התשואה הצפויה היא יחסית גבוהה, אולם הסיכון הגלום בהם הוא יחסית גבוה. חברות הזנק, חברות סטארט-אפ, חברות ביומד, חברות קטנות ולא מוכרות שעדיין אין להם תזרים מזומנים מוכח וידוע, יוגדרו כחברות צמיחה. ברור שישראל כמשק מוטט לכיוון של חברות צמיחה ולא לחברות ערך, ומעטים החברות הישראליות שהבשילו משלב הצמיחה לשלב הערך בישראל. כן, הדגש הוא בישראל. ובכן, זה מדיניות השקעה בסיסית או מהותית, fundamental, היא השיטה שבה אנחנו ננסה להתמקד, שבה אותה אנחנו ננסה ליישם במסגרת הזאת שלנו. לעומתה, ישנה השיטה הטכנית. השיטה הטכנית עוסקת בניתוח גרפים וניתוח נתונים סטטיסטיים חזותיים, פשטניים, על מנת לנסות להבין מה קורה בנייר ערך ספציפי. הבעיה בשיטה הזאת, כאמור, שקודם כל המידע האקדמי, כל המחקרים האקדמיים בנושא לא תומכים בהשערה ששיטה הזאת עובדת לאורך זמן. כמו כן, השיטה הזאת מתייחסת בצורה שקולה למחיר מניה, למחיר אג"ח, למחיר שנגזר פיננסי, למחיר עגבניות, לגודל הנעליים של הסטודנטים בכיתה שלכם. הכל מבחינת הניתוח הטכני זה אותו דבר. מדובר על סדרה של מספרים שצריך להציג על הגרף, ויש בה מחזוריות יחסית קבועה, וניתוחים סטטיסטיים חזותיים, ברורים וחדים שעובדים ברוב המקרים. ניתן לומר שלמדיניות השקעה אקטיבית ברמה הטכנית יש הצלחות
רבות מאוד בטווח הקצר וההצלחות מועטות ביותר בטווח הרחוק, ולכן כאסטרטגיה לטווח הקצר מאוד ייתכן שהאסטרטגיה הזו יכולה להניב תשואות מסוימות, ואולם גם על כך צריך להיזהר, שכן הדבר מאוד מאוד תלוי בתנודתיות של אותו נייר ערך שבו אנחנו עוסקים, במאפיינים הפנימיים שלו, ואז אנחנו נדרשים לחזור לאיזשהו שילוב של ניתוח טכני וניתוח מהותי. ראוי להגדיר במסגרת הזאת שיש שתי סוגי משקיעים בתחום הטכני, המשקיע הלעומתי והמשקיע ההמשכי. המשקיע הלעומתי, ה-contrarian, כל הזמן מחפש את אותו מצב שבו השוק דוהר לכיוון אחד, והוא בטוח שהשוק טועה, והוא רוצה למצוא את הנקודה שבו הוא ילך כנגד השוק, השוק יסתבר כטועה ובגדול, והוא ירוויח הרבה מאוד כסף. אנו אם ניקח כדוגמה, אם השוק כעת עולה בעליות חדות, המשקיע הלעומתי יחפש את הנקודה שלדעתו השוק כבר הגיע לשיא, ובעוד רגע הוא עתיד לרדת ולרדת מהר, ובאותה נקודה הוא ינסה להיכנס, וכמובן להיכנס בפוזיציית שורט, בפוזיציה של מחירה בחסר, על מנת להרוויח את הרווח המקסימלי מהירידה שלדעתו תבוא. לעומתו המשקיע ההמשכי, הוא בדיוק בצד השני של המטבע, הוא מחפש בעצם את אותו מגמה נמשכת שהציבור הולך עליה, והוא רוצה לרכוב על הגל עד שלדעתו היא תגיע לסופה. הוא בעצם מחפש מגמה נמשכת, הוא מחפש מצב שבו השוק פונה לכיוון מסוים וימשיך בה לטווח זמן מסוים, והוא רוצה להרוויח באותו טווח זמן כמה שיותר. לצערנו נמצא שאין הרבה משקיעים בתחום הטכני שמצליחים לשלב הן את ההשקפה הלעומתית והן את ההשקפה ההמשכית, וזאת כנגד המשקיעים המסורתיים, המשקיעים המהותיים, הבסיסיים, שכן מצליחים להיות לעומתיים איפה שיש ראיות לכך, והמשכיים איפה שהדבר מתבקש. בכל מקרה זה ניתוח טכני, כללו של דבר, ניתוח טכני מאוד טוב לטווח הקצר. אנומליות. אלה הם אסטרטגיות השקעה שונות שנובעות בעצם מתכונות שהן חיצוניות לנייר הערך. הן בעצם תלויות בפסיכולוגיה מסוימת של המשקיעים או בפסיכולוגיה מסוימת של משקיעים ספציפיים. ובואו ניתן כמה דוגמאות, למשל השפעות לוח השנה. יש מחקרים שמראים שביום הראשון של השבוע, כן, יום המסחר בחו"ל הוא יום שני, יום הראשון של השבוע הוא יום שני, יום המסחר הראשון, ובימי שני, בעצם מה שנקרא אצלנו שביזות יום א', כן, אנשים חוזרים אחרי חופשה, עייפים, רצוצים, רואים אולם שבוע ארוך ומתיש לפניהם, ולכן הם פסימיים, והפסימיות הזאת מקרינה על שוק ההון, וביום הראשון של המסחר, לעתים קרובות, יש יותר ירידות שערים מאשר עליות שערים, או לחילופין אפשר לומר בצורה סטטיסטית שירידות השערים הם מובהקים יותר גדולים מאשר בכל יום אחר במשך השבוע. לעומת זאת, ביום המסחר האחרון, יום שישי, בישראל זה יום חמישי, ביום המסחר האחרון יש אופטימיות לקראת סוף השבוע הקרב ובא, לקראת המנוחה הגדולה, לקראת החופשה הגדולה. והאופטימיות הזאת מקרינה כך שבימים אלו עליות השערים הן גבוהות יותר מהצפוי בשאר ימי השבוע. השפעות אלה בעצם יוצרות עיוות מערכתי בשוק ההון, וניתן בחוכמה מסוימת להשיג תשואות מסוימות לא גבוהות במיוחד, תוך שימוש באותן אנומליות, כן, באותו אנומליות שבנויה מהשפעות לוח השנה. זה גם קשור לתחילת שנה וסוף שנה, לעונות שונות בשנה, לקיץ, לחורף, לחגים, ולא צריך להכביר יותר מדי בדוגמאות. הדוגמה של יום שני ויום שישי מספיק מובנת.
תכונות פנימיות עוסקת בהשפעה פסיכולוגית דומה, והיא למשל ההבנה שכאשר נייר ערך מסוים צפוי להיכנס לתוך מדד שוק מסוים, אזי כל תעודות הסל וכל קרנות הנאמנות המחכות שיש להם מדיניות השקעה פסיבית, בעצם יצטרכו או ירצו לקנות את אותו נייר ערך שעתיד להיכנס בעוד מספר ימים למדד השוק, ולכן ערכה יעלה באופן מלאכותי ובאופן זמני, ולכן אפשר לנצל את ההבנה הזאת על מנת לקבל ערך מוסף. כמובן הרווחיות פה היא לא גבוהה, וככל שיותר אנשים מנסים לנצל רווחיות זו, ככה רמתה הולכת ומתבטלת. סגנון השקעה מתייחס למשל לעובדה הידועה שלמדנו כשסקרנו את הנושא של קרן הגידור LTCM. להזכירכם, אחת הדוגמאות שנתנו על גידור באגרות חוב של LTCM היה העובדה שמשקיעים מוסדיים רוכשים אגרות חוב ישירות בשוק הראשוני מהבנק המרכזי בארצות הברית, זאת למרות שישנם אג"חים שהם כמעט שווים בערכם שהונפקו לפני שבוע או לפני חודש לטווח של 10 שנים. והעיוות הזה או האנומליות הזאת יצרה בעצם מקום לארביטראז' נאה, ו-LTCM ניצלה את הארביטראז' הזה עד שהיא הגיעה לבעיות נזילות קשות כפי שלמדנו. ובכן, אחרי כל ההגדרות האלה של מדיניות השקעה אקטיבית ופסיבית והשיטות השונות לנסות וליישם כל אחד מהם, סוף כל סוף חזרנו להקצאת הנכסים המהותית. אנחנו רואים פה את הדובים והשברים. השברים זה אמירה ידועה בוול סטריט, השברים הם האנשים שתומכים בעליות השווקים, והדובים, כמה שמפחידים פה, הם בעצם דוגלים בכך שהשווקים הם לקראת ירידה. ובכן, אפיון שוק ההון לוקח איזשהו תיק השקעות, ובמובן מסוים נותן איזושהי הקצאת נכסים, אומר כמה אחוז מתוך התיק יושקע בהשקעות מקומיות, כמה יושקע בהשקעות בחול, ובואו ניקח ונלמד במפורט את השיטות השונות. שימו לב שזאת שיטת הצגה אחת, ובמצגת ההמשך נלמד גם שיטת הצגה שונה בתכלית לתחום של הקצאת נכסים, וזה במישור של סיכון ותשואה. ובכן, בתוך אגרות חוב מקומיות אפשר לחלק בין אגרות חוב קונצרניות לאגרות חוב ממשלתיות. אגרות חוב ממשלתיות צמודות מדד, אגרות חוב ממשלתיות לא צמודות מדד שנקראות שקליות, אגרות חוב קונצרניות רגילות ואגרות חוב קונצרניות להמרה. שימו לב, אם נחזור בחזרה נראה שאגרות חוב להמרה מאוד קרובים למניות מקומיות של תאגידים גדולים, שכן אגרת חוב להמרה בעצם מבטאת את האפשרות להחליף את אגרות החוב ביחס מסוים ולקבל תמורתם מניות ממשיות של אותו תאגיד. ולכן אגרות חוב אלה ייתכן מאוד שיהיו מאוד מאוד קרובים למניות מקומיות. מניות מקומיות אפשר להשקיע ישירות בתאגידים גדולים, בתאגידים קטנים. כמובן גם כאן ראינו השקעות ערך או השקעות צמיחה לפי העניין. אפשר גם לבצע פיזור סיכונים פסיבי בעזרת מדדים, השקעה בתעודות סל מסוימות או ב-ETF'ים בחול, כשלמדנו בעבר על ההבדלים הגדולים ביניהם. אפשר להשקיע בחול, השקעה ישירה, רכישה של ניירות ערך, השקעה עקיפה דרך קרנות נאמנות מסוימות, או אולי דרך פקדונות מובנים בבנקים ישראלים שצמודים לניירות ערך בחול. אפשר להשקיע בנגזרים פיננסיים, באופציות וחוזים עתידיים, ב-CDS'ים, ב-CDO'ים ושאר נגזרים פיננסיים שכעת לא נרחיב עליהם. אפשר גם להשקיע בנדל"ן, נדל"ן מקומי, נדל"ן בחול, נדל"ן פרטי, נדל"ן מסחרי. המטרה שלנו היא לתת הקצאת נכסים לכל אחד ואחד מהאפיקים האלה. עד כמה אחוזים אנחנו מעוניינים להשקיע בכל אחד מהמקומות האלה, כשכמובן חייבים לקבוע איזשהו ברירת מחדל, שאם לא ננצל את כל
את כל ההקצאה של עד כך וכך אחוזים, להיכן הכסף בעצם יועבר, לאיזה אפיק השקעה הכסף יישב. ובכן, ראינו הקצאת נכסים אסטרטגית וטקטית, דיברנו על הקצאת נכסים פסיבית ואקטיבית, דיברנו על איך הדברים מתבצעים בפועל, אפיקי ההשקעה השונים, וכעת אנחנו יכולים להמשיך הלאה למצגת הבאה ולראות כיצד מכינים מסמך מדיניות השקעה. כאן הלל בש, תודה רבה לכם והמשך יום נעים. להתראות.